היכן היו היהודים? מדוע לא שבו בהמוניהם לארץ ישראל? בשנת 1914, ערב מלחמת העולם הראשונה, היו בעולם 13 מיליון יהודים. בארצות הברית כבר הייתה קהילה בת 2.5 מיליון נפש, חמישית מסך כל היהודים בעולם. במערב אירופה, כולל גרמניה, חיו כמיליון יהודים, 8%. בארצות האסלאם, במזרח התיכון ובצפון אפריקה, חיו כ800,000 יהודים, 6% מכל יהודי העולם. הרוב הגדול התגורר במזרח אירופה, 8 מיליון נפש, יותר משני שלישים של עם ישראל. כאן, בעיקר בערים ובעיירות של רוסיה הצארית, חיו היהודים בצפיפות, בעוני.